שלום לכם. אנחנו היום מדברים על יום צום 10 בטבת. הצום הזה נקרא צום העשירי. כך זה מוזכר בדברי הנביא. ומדוע צום העשירי? היות וזה יוצא בחודש טבת, ולמניין החודשים שאנחנו מונים מחודש ניסן, שזה נקרא החודש הראשון, יוצא שחודש טבת זה החודש העשירי. במקרה או שלא במקרה, זה גם יוצא ביום 10 בטבת, שזה גם כן המספר 10. אבל צום העשירי נחשב על שם החודש העשירי, חודש טבת. מה קרה ב10 בטבת? היום הזה יש לו קשר ישיר או עקיפין לחורבן בית המקדש הראשון. אבל זה לא ממש היום וגם לא השנה שבה נחרב בית המקדש הראשון. כידוע, בית מקדש הראשון נחרב בתשעה באב, גם בית המקדש השני. יום 10 בטבת, יום שנקבע ליום תענית לדורות, עד שנזכה בקרוב לבניין בית המקדש השלישי, זה היה דווקא מאורע שהיה למעלה מ3 שנים לפני חורבן הבית הראשון. אז משום מה קבעו חז"ל את היום הזה ליום צום, ליום תענית, יום 10 בטבת. וכאן יש דבר מעניין. נבוכדנצר מלך בבל, כאשר הוא פתח במלחמה כנגד עם ישראל, ארץ ישראל, ירושלים, בית המקדש, מובא בדברי הנביא, והדברים מוזכרים בספר מלכים, שביום 10 בטבת הוא הצליח לעשות מצור על ירושלים. והמצור הזה נמשך למעלה מ3 שנים, עד ליום ז' באב, ח' באב, 9 באב, היום שבו נשרף בית המקדש. זאת אומרת, היום הזה בעצם אנחנו מציינים להתחלה, לנקודה ההתחלתית, לנקודה הראשונה, שבסופו של דבר זה הוביל את התהליך של שריפת בית המקדש. וכאן מעניין ההתייחסות וההתמקדות של היום הראשון, של מה שנקרא הפתיחה. יחס מיוחד קבעו חכמינו, ובמקרה הזה זה עניין של פורענות, עניין של צער, אבל, חורבן, אבל מעבר לזה שמתייחסים ליום עצמו, שבו סופית בית המקדש נשרף, יש כאן התייחסות ליום שבו זה התחיל, שבדיעבד מתברר שזה היה תהליך של אין חזור. וכאן כפי שהדברים מצוטטים דווקא בדברי חז"ל, שהמהלך הזה מתחילת המצור, שהתחיל ב10 בטבת, על ידי המלך נבוכדנצר, עד התהליך הסופי, למעלה מ3 שנים לאחר מכן, כפי שמתואר בדברי הנביא ירמיה, נבוזרדן, רב הטבחים, שהביא לשריפת בית המקדש, התקופה הזו של 3 שנים, כפי שחכמינו מציינים, זו דווקא הייתה תקופה שבורא עולם נתן את ההזדמנות ואת האפשרות לעם ישראל לשפר דרכו, להיטיב מעשיו, ואז אולי היה נחסך מאיתנו חורבן בית המקדש הראשון שבנה אותו שלמה המלך. אבל היות והתקופה הזו לא הצטיינה בעבודה מעשית אמיתית של עם ישראל לעשות את מה שהם צריכים לעשות כדי להצדיק את ביטול הגזרה של חורבן בית המקדש, אז בסוף התהליך באמת איבדנו את בית המקדש הראשון. וכאן היות ובאמת התהליך הזה בסופו של דבר הוביל לשריפת בית המקדש, לכן קבעו חז"ל לציין את יום תחילת הפורענות, את היום שבו נבוכדנצר הצר על ירושלים, ומשם כפי שאמרנו התהליך התחיל להתגלגל, ובדיעבד התברר שזה היה תהליך שלא היה לו אל חזור מה שנקרא. נקודת ההתחלה
שאנחנו מציינים ביום צום 10 בטבת, מעניין שגם כן בעניין של בניין בית המקדש, אנחנו גם כן נותנים יחס מאוד מיוחד לנקודה התחלתית. הווי אומר לא ממש לבניין בית המקדש, אלא לנקודה של ההתחלה של בניין בית המקדש, ואולי הייתי אפילו אומר למשהו שלפני ההתחלה. תהילים, מזמור למד, מזמור שיר חנוכת הבית לדוד. חנוכת בית המקדש היא מתייחסת לפי מזמור זה בתהילים לדוד המלך. למרות שכולנו יודעים שדוד המלך לא בנה את בית המקדש, מי שבנה זה שלמה המלך. דוד המלך רצה לבנות את בית המקדש. כפי שהדברים מתוארים בנביא שמואל, הוא מבקש מהשם לבנות בית להשם. אבל הקדוש ברוך הוא לא מקבל את הבקשה של דוד, ואז אומר לו בורא עולם, שלמה בנך הוא יבנה לי את הבית. אתה לא תבנה את בית המקדש. אבל הרצון, הכמיהה, הרעיון, הייתי אומר הנחת אבן הפינה, הנקודה התחלתית שהתחילה מדוד, למרות שפיזית הוא לא בנה את בית המקדש, אנחנו מוצאים בתהילים מזמור שיר חנוכת הבית לדוד. כביכול בניין בית המקדש מתייחס לדוד המלך. התחלה. ואנחנו אולי ניקח את זה גם כן לחיי היום יום שלנו, לאקטואליה שלנו. ההתחלות, כל התחלה זה סיבה טובה. כמובן גם במישור החיובי וגם במישור השלילי. יום חדש, הזדמנות חדשה. שבוע חדש, הזדמנות מחודשת. שנה חדשה, כל התחלה חדשה. המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. אדם קם בבוקר ויכול לומר לעצמו, הנה, התחלתי יום חדש, הכל יתחיל מחדש. רואים את הנקודה הזו גם כן באופן מאוד חזק אצל חתן וכלה בנישואין. יש בדברי חז"ל שחתן וכלה ביום חופתם נמחלים להם כל עוונותיהם. וזה גם כן בא ומבטא את העניין שמתחילים משהו חדש, ואז כביכול הכל נמחק, והכל מתחיל והכל נמשך אחרי הנקודה הראשונה. כשמדברים על החשיבות של ההתחלה, אני תמיד נזכר במשל של רבי נחמן מברסלב. הוא מביא על איזושהי משפחה שהייתה גרה בכפר, וסבלה מעוני ומחוסר פרנסה. יום אחד הגיע איזשהו מגיד עתידות לכפר, ואשתו הייתה לוחצת עליו שילך לשאול את מגיד העתידות מה הוא רואה בכוכבים או בדברים האחרים לגבי המזל שלהם בעניין הפרנסה. ובעלה לא רצה, אמר תמים תהיה עם השם אלוקיך, מה פתאום ללכת לשאול בכל חוזים למיניהם. אבל האישה לחצה, ובסופו של דבר הוא הלך לאותו מגיד עתידות, ואז הוא בדק לו ואמר לו, אני לא רואה שום מזל אצלך מבחינת הפרנסה. אבל יש אולי דבר אחד שאם תעשה אותו, אולי כן תצליח. שאל אותו מה? אמר לו בגניבה. אם אתה תגנוב, זה האפשרות היחידה שתוכל לשפר את המצב הכלכלי שלך. כמובן שהוא הזדעזע מאוד, היה אדם הגון, אדם ישר, וברח ממנו. כשהוא הגיע לאשתו, שאלה אותו אשתו, מה אמר אותו חוזה בכוכבים, אותו מגיד עתידות? אמר לה, הוא אמר שום דבר, הפרנסה חסומה ואין לי שום אפשרות. אבל חייך קצת. שאלה אותו אשתו, למה אתה מחייך? אמר לה, הוא אמר לי בסוף, שאם אני אשלח את ידי בגניבה, במרמה, זה האפשרות היחידה שאני יכול להצליח. כמובן שהאישה גם הייתה ישרה והגונה, מיד ביטלה את דבריו, וככה החיים המשיכו. אחרי שבוע, שבועיים, הוא עמד בפני ניסיון קשה, בבית אין מה לאכול, והוא עבר שם דרך החנות, דרך המכולת, והייתה לו אפשרות ככה להרים כיכר לחם. הוא לא עמד בפיתוי, לקח את הכיכר לחם והביא הביתה. לאחר כמה ימים זה היה 2 כיכרות לחם, וכך התווסף עוד ועוד ועוד. עד שנהפך להיות גנב גדול ומפורסם,
בסוף התהליך, המשטרה, השלטונות, הניחו את ידיו עליו, ועם כל האשמות, ודנו אותו לתלייה. כשהגיע הרגע שהוא עולה לגרדום, מחכה למטה אותו מגיד עתידות, מספר רבי נחמן מברסלב, אותו חוזה בכוכבים, ולפני שמעלים אותו לגרדום, הוא מסתכל עליו ומחייך ואומר לו, חיכיתי הרבה זמן כדי שתגיע לנקודה הזו. וכאן באמת מבטא רבי נחמן מברסלב את הנקודה הזו, התחלה. בהתחלה מבטל, אחר כך לא עומד בביטוי משהו קטן, אבל מהקטן הזה זה מתפתח וממשיך וכו' וכו'. גם בתורה אנחנו מוצאים ביטוי לזהירות החזקה שאדם צריך להיזהר בנקודת ההתחלה. כי הרי תמיד כשאדם מתחיל, אם זה מעשה טוב או חלילה מעשה לא טוב, הרי הוא לא מתחיל בגדול. גם מעשה טוב. זה לא שבן אדם יכול פתאום, אם אנחנו מדברים כאן, בערוץ שלנו צופים וצופות, עניינים של יהדות, עניינים של מערכת תורה ומצוות. הרי בוודאי שאדם שלא היה רגיל לכך, אדם שמוגדר כאדם מסורתי, גם אם האדם מתחבר לשבת, לתפילין, לכשרות ולשאר המצוות, הרי בוודאי שבן אדם לא יכול לפתוח ולהתחיל עם הכל. זה קשה. אז יש תמיד את נקודת ההתחלה. משהו קטן. פיתחו לי פתח כחודו של מחט. אני אפתח לכם פתח כחלו של אולם. אסור לזלזל בנקודת התחלה. אפילו משהו מזערי קטן. יש לזה כוח, יש לזה השפעה. כמובן, אם הדבר בסופו של דבר יוליד עוד ועוד ועוד, אז יש לנקודת ההתחלה את הכוח ואת ההשפעה הגדולה מאוד. וכך גם כן לרע. אדם לא נהפך להיות רע חלילה, אדם מושחת חלילה, פושע, גדול מיד. זה מתחיל עם דברים קטנים, אולי אפילו קטנים. כשאם האדם מתרגל לדברים האלה, אז בסופו של דבר זה גורר וגורר עד שזה מביא את האדם לדברים גדולים ונוראים. ולכן פה אנחנו רואים גם לטוב וגם לרע. חשיבות גדולה בעניין הזה באמת של ההתחלה. היום הזה, יום צום 10 בטבת, שנקבע לדורות, לתענית, על שם התחלת המצור, שבסופו של דבר הביא לחורבן בית ראשון. אם אנחנו מדברים על העניין של תענית של יום צום, כדאי להזכיר כאן בשיעור הזה, וזה בכלל על כל התעניות, מה שנקרא תענית 17 בתמוז, או צום גדליה, או התענית של 9 באב. כשאנחנו באים היום לצום, זה לא שאנחנו כרגע שוב פעם מתחברים למה שקרה, לכאב, לאבל, לאובדן. זה היה. הבית נשרף. הדברים הראו. זה מאחרינו. הביטוי האמיתי שקבעו חז"ל, יום צום לדורות, היום למעלה מ2000 שנה, לאחר שנבוכדנצר צר על ירושלים, ואנחנו מתענים, אנחנו צמים. זה לא בשביל שכרגע אנחנו שוב פעם מרגישים וחשים את המצור של נבוכדנצר מלך בבל, אלא זה בא לעורר את הלב, וזה בא להביא אותנו למצב שנעשה את מה שניתן בידינו כדי באמת להחזיר את המצב לקדמותו. יש מה שנקרא בכי וצער על מה שקרה, אבל יש מה שנקרא בכי, צער וכאב עם העיניים לעתיד. וכאן אנחנו מתמקדים בכל התעניות ובתענית הזו. חז"ל אומרים,
כל דור שלא נבנה בית המקדש בימיו, כאילו נחרב בימיו. בנקודה הזו יש את הכאב, את האבל, את התענית. ביום שכזה אנחנו צריכים לראות מה ביכולתנו לעשות בשביל שנזכה באמת לגאולה, למשיח, לבניין בית המקדש השלישי. פחות להתעסק עם מה שהיה, יותר להתעסק עם מה שיהיה, וזה מטרת התענית, הצום והתפילות וכו' וכו'. ומה ניתן לעשות? בראש ובראשונה, לכאוב את חסרון בית המקדש. זה הדבר הראשוני שצריך לעשות. כשבן אדם נענש, ובן אדם שכח ומתעלם מהעונש, זה החטא הגדול ביותר. כשאבא מניש ילד, כשאמא מנישה ילד, והילד בכלל שכח ומתעלם מהעונש. הרי העונש הוא אמצעי, הגלות זה אמצעי. אנחנו מחכים ומצפים בכל יום שיבוא. להובא לציון גואל, ולירושלים עירך ברחמים תשוב. את צמח דוד עבדך מהרה תצמיח. כרגע אנחנו נמצאים במצב של אמצעי, במצב של גלות. ולכן, אם בן אדם מקבע עצמו בגלות, הוא מתעלם, טוב לי, בסדר. זה הרי העוון הגדול ביותר. וזה המעכב הגדול ביותר לבניין בית המקדש. לכן ביום שכזה במיוחד, לחשוב, להתעורר, לכאוב את עצם היותנו בגלות, ואת עצם חסרון בית המקדש השלישי. וכמובן בנוסף, להשתדל לעשות את הדברים שבאמת יבנו לנו את בית המקדש השלישי. להתחבר לבורא עולם, בתורה, במצוות, וגם כמובן בעניין הזה של חורבן בית המקדש, עניין של שנאת חינם ואהבת הזולת. כל הדברים האלו שבגינם הפסדנו את בית ראשון ואת בית שני, כאשר נתקן את הדברים האלה, כאשר נראה לבורא עולם שאנחנו באים ומתקנים את אותם עוונות, אז בוודאי שזה יגרום ויעשה במהרה לבניין הבית השלישי. כה אמר השם, כה אמר השם צבאות, כך אומר הנביא זכריה, צום הרביעי, צום החמישי, צום השביעי וצום העשירי. יהיה לבית יהודה לששון ולשמחה ולמעדים טובים, והאמת והשלום אהבו. כך מבטיח לנו הנביא זכריה. צום הרביעי זה צום 17 בתמוז, שזה נחשב לצום הרביעי על שם החודש הרביעי, חודש תמוז. צום החמישי זה צום 9 באב, חודש אב החודש החמישי. צום השביעי זה צום גדליה, שזה בחודש תשרה. וצום העשירי זה הצום שלנו, יום צום 10 בטבת לחודש העשירי. והנביא מקפיד לומר שהיום הזה יהפך לששון ולשמחה ולמועדים טובים. וכאן ברשותכם נימה של אופטימיות, נימה של עידוד, של אמונה. ברור שבניין בית המקדש ייבנה, מטבע הדברים הצומות האלה יתבטלו. אבל לא כך. הנביא וכך בדברי חז"ל מבטיחים לנו שאותם ימים שהיו ימים קשים, ימים של פורענות, ימים של אבל, של תענית, הימים האלה לא יהפכו לימים רגילים, שיתבטל התענית, שתתבטל האבל, אלא הימים האלה יהפכו לימים של חג, לימים של ששון, של שמחה. ואני חושב שאפשר גם לקחת את הנקודה הזו לחיי היום יום שלנו. כשאדם נמצא ברגע של כאב, ברגע של אבל, בתקופה קשה, צריך האדם לדעת שבסגולת הימים האלו, יש את הסגולה לא רק שיפסק, אלא שיתהפך לטובה. וכך על זה הדרך
הנהגתו של בורא עולם איתנו בכל דבר ודבר בחיים שלנו. בנקודה שהמזל חסום, צופים וצופות, דעו לכם שבאותה נקודה שהמזל של האדם חסום בכל תחום ותחום, בדיוק באותה נקודה יש את פתיחת השפע ברמה הגבוהה ביותר. מקום סכנה זה גם מקום לישועה. זמן של ריקבון של חושך זה גם זמן של צמיחה ואור. זה כמו מין מהפך של 180 מעלות לצד זה או לצד זה. כפי שהנביא זכריה אומר על כל התעניות. צום הרביעי וצום החמישי וצום השביעי וצום העשירי. לא יתבטל כשיבנה בית המקדש השלישי בקרוב, אלא יהפוך השם לנו את הימים האלה לששון ולשמחה ולמועדים טובים. ואם אנחנו בנימה של אופטימיות ועידות בתוך יום שכזה, יום של תענית, יום של אבל על תחילת המצור על ירושלים, או בימים של אבל ממש על חורבן ירושלים, כדאי לראות באמת את הפסוק שאנחנו קוראים בספר דברים, שיש בעצם שם נבואה על היום הזה, על יום 10 בטבת. ושם בספר דברים, פרשת ואתחנן, הפסוק אומר, כי תוליד בנים ובני בנים, ונושנתם בארץ. ממשיך הפסוק בהמשך ואומר, העדותי בכם היום, את השמיים ואת הארץ, כי אבות תאבדו. אם אנחנו מסתכלים על התקופה שנבוכדנצר מלך בבל צר על ירושלים, על התקופה של חורבן בית המקדש והגלות, אנחנו נמצא שזה 850 שנה מדויק מאז כניסת יהושע ועם ישראל לארץ ישראל. 440 שנה היה מאז כניסת יהושע לארץ ישראל ועד בניין בית המקדש הראשון על ידי שלמה המלך. בניין בית המקדש הראשון עמד 410 שנה, אנחנו מקבלים יחד 850. ונושנתם בארץ, כמו שקראנו בפסוק. עם ישראל יהיה בארץ, ונושנתם הכוונה היא שאתם תתיישנו בארץ, תקבעו את עצמכם בארץ. ואז כפי שהפסוק ממשיך, והשחתם ועשיתם הרע בעיני השם, המשך הפסוקים, אבות תאבדו. מביאים חז"ל, המילה ונושנתם בגימטריה 852. חורבן בית המקדש, מאז כניסתם של עם ישראל עם יהושע לארץ ישראל, 850. שנתיים פחות. יש כאן נבואה שלאחר 852 שנה עם ישראל יפסיד את ישיבתו בארץ ישראל. אבל חסד גדול עשה הקדוש ברוך הוא וגירש את עם ישראל מארצו שנתיים קודם. ונושנתם זה 852. אנחנו גורשנו לגלות 850 שנה. אם עם ישראל היה נשאר עוד שנתיים, חלילה, הנבואה בפסוק, ספר דברים פרשת ואתחנן, כי אבות תאבדון, היה חייב להתקיים. ואז לא היה לנו חזרה, וחלילה לא הייתה לנו תקומה. בתוך הגלות, בתוך הקושי, בורא עולם שלח אותנו לגלות שנתיים קודם, כדי שלא יצטרך לקיים את כי אבות תאבדון. ואם אנחנו בעניין הזה, כדאי באמת גם להזכיר את מה שהפסוק אומר
ישיבתנו בארץ ישראל כמובן כפוף לשמירה הנכונה של ארץ ישראל, ארץ אשר עיני השם אלוקיך בה, מבחינה רוחנית, מבחינת קיום מצוות מעשיות. ושם הפסוק אומר, ושמרתם את חוקותיי ואת משפטותיי, ולא תקיא הארץ אתכם כאשר קאה את הגוי הזה. וגם כאן יש הבטחה בתוך החורבן, בתוך האבל, עם נבואה בספר ויקרא, ולא תקיא הארץ אתכם כאשר קאה את הגוי. אני מתנצל, קיה, כך כתוב בפסוק, שאדם מקיא, אין שום אפשרות שיחזיר את זה חזרה. זה מאוס. אבל כשמגרשים, כשיוצאים לגלות, אפשר לחזור. תורה מספרת, מנבא, מתוך החיבה והאהבה הגדולה של בורא עולם לעם ישראל, ולא תקיא הארץ אתכם. אף פעם, גם אם לא נהיה בסדר, הארץ לא תקיא אותנו. כי כשמקיאים, אי אפשר לחזור. לגרש, גלות, כן. אבל בגלות ובגירוש אפשר תמיד להחזיר. ביום שכזה נברך את כולנו, צופים וצופות, במהרה, ותחזינה עינינו בשובך לציון ברחמים, שנזכה בקרוב לבניין בית המקדש השלישי, וכפי שהנביא זכריה אמר, והיום הזה, צום העשירי, יהפך לנו לששון ולשמחה ולמועדים טובים, אמן ואמן.